היום יום המחירים עולים, אוסם הודיע אתמול על עלייה של עד 7% במוצרים שכולנו אוהבים, כמו למשל במבה ופסטה וכל מיני דברים כאלה. זה מקפיץ כמובן את הדופק וגם את המתח סביב המחירים האלה. מה עושים? מרב קליסקה כתבתנו יצא, מה שנקרא, לשטח כדי לבדוק מה קורה על המדפים. מרב, אנחנו איתך, בוקר טוב. בוקר טוב, עטילה, אנחנו נמצאים במינימרקט מוטי בגבעתיים, מדברים פה עם מוטי ממיה, שהוא הבעלים של המינימרקט, על ההתייקרויות של אוסם. תגיד, כמה מוצרים בחנות הם של אוסם? מה האחוז של המוצרים? האחוז הוא כמעט 50%. כמעט 50% זה דברים של אוסם. היום זה אוסם, זה מתלווה גם מנסטלה וצבר ובונג'ור וטיבול, וכל הפסטות, מרקים, נס קפה. זה 7%, זה משמעותי מאוד שזה יעלה. מה אתה חושב על העלאת המחיר? איך הצרכנים שלך יגיבו כשהם יראו שיש התייקרויות של עד 7%? הצרכנים, אני חושב שהם מאוד יפחיתו מהקניות ויחפשו דברים זולים יותר. זה מאוד משמעותי, שמי, 7%, פה עוד 5 שקל, פה עוד 2 שקל. עוד 1.5 שקל, זה כסף. מה, יוותרו על במבה נגיד? אנשים יוותרו גם על במבה. קנו פחות אולי. נכון. לא, אולי לא תחליף, אבל פחות. ומה זה בשבילך? בתור בעל מכולת, הרי רשת גדולה אולי יכולה לספוג את זה, אולי תעשה יותר מבצעים, אולי תוריד פה, תעלה שם. איך זה בשבילך? דבר ראשון, אוסם בטח יורידו את המבצעים שהם נתנו לנו אז. הם נתנו לנו, הם יורידו אותם ויעלו את המחיר גם. יגידו לנו, במקום סתם לדוגמה שהיינו מוכרים במבה 3 ב-11, יגידו לנו, שמעו חבר'ה, או 3 ב-14, או שתורידו את ההנחה בכלל, ותמכרו רגיל. ולך זה פגיעה במחירות, לא? זה פגיעה במחירות, ואנחנו מוכרים כמויות יותר. היום זה ירד, ירד במשמעותי. יש תחליפים לאוסם? אתה יודע, יש הרבה סוגי פסטות בסופרמרקט הגדול, אבל אני לא יודעת אם במכולת. יש פסטות, יש של דברים של סוגת, של ברילה, כל מיני חברות, אבל אוסם הם חברה מאוד גדולה, מאוד גדולה, שאם מישהו אין לו את האוסם, הוא לא יכול להתקיים גם. יהיו אנשים שיגידו, טוב, אני לא קונה במכולת, אני עובר נגיד לסופרמרקט יותר זול? יחפשו את ה... כמו שאומרים הדתיים, אבל היום המצב היום גם שם יתחילו לעלות המחירים. נכון. וזה לא יהיה מה שהיה פעם. כן, אבל יכול להיות שיבואו אליך רק לחלב, הדברים המפוקחים שבאותו מחיר, שנמכרים באותו מחיר בכל מקום. נכון, יהיה את הדברים עם הפיקוח, אבל מה שאנחנו הבנו, שגם הדברים עם הפיקוח יעלו. נכון. אוטוטו. העניין הוא עם המוצרים עם הפיקוח, שהם גם לפעמים מוזלים, והמוצרים של אוסם, אם הם עולים, הם לא חוזרים אחורה בדרך כלל. לא חוזרים. מי הבא בתור לדעתך? הבא בתור זה נראה לי שטראוס. שטראוס בגדול. שטראוס וגם תנובה אחריהם, גם יוניליבר. נקווה שלא. אנחנו מקווים. מקווים שזה יעצר באיזה... לפני העלייה, השתוללות הזאת. איך זה להיות בעל מכולת? זה להחזיק, אתה יודע, אנשים צועקים עליך, כי אתה, מאשימים אותך בהתייקרות, לא? נכון. אומרים שאנחנו היקרנים, אנחנו גולבים אותם כל הזמן. הם לא מבינים שאותנו מעלים, כל פעם מעלים פה בעוד 10 אגורות, עוד 15 אגורות, ואנחנו לפעמים סופגים את זה, אבל עכשיו זה לא אפשר לעצור את זה. מוטי לא אשם, מה שנקרא. לא. תודה רבה. תודה רבה. תודה. שיהיה רק טוב. תודה רבה לך, מירב קריסטל, על הדיווח הזה.